הלכה אחת בקיצור. למדנו שהשופך, אדם ששופך מים על זרעים ביום שבת, חייב משום זורע. אז זה כותב ספר היראים בסימן רעד, בסימן רש עין ד', שאסור לרחוץ ידיים האוכלים בגנים ובפרדסים, שיזהרו לא ליטול ידיים בשבת על העשבים איפה שהם אוכלים. מדוע? משום שכשהם נוטלים ידיים שם, המים נשפחים על העשבים, הרי זה תולדה של זורע, הם מצמיחים את העשבים הללו. ואף על פי שהוא לא מתכוון להצמיח את העשבים, הוא רק רוצה ליטול ידיים. אפילו האחי, דבר שלא מתכוון, מותר רק אם זה לא מוכרח שהפעולה תיעשה. אבל בפסיק ראשי, שהפעולה מוכרחת להיעשות, אומרת הגמרא במסכת שבת בדף קוף ג', אביי ורבא דאמרת רבאיהו, מודה רבי שמעון בפסיק ראשי ולא ימות, שחייב. אם כן, כאן זה פסיק ראשי, הוא נותן ידיים על העשבים, והצמחים הללו, העשבים הללו גודלים ביום שבת, זה מוכרח שזה יקרה, אז אף פי שהוא לא מתכוון, זה אסור מן התורה. זה כל זה כאשר הוא שופך ידיים ישירות על העשבים. אבל אם הוא לא שופך ידיים ישירות על העשבים, הוא נותן ידיים בכיור, והצינור מוליך את המים, אחרי איזה זמן המים הללו נשפחים לשדה. לא בשדה שלו הפרטי, שייכים שפחים לשדה של הפקר, רשות הרבים, איזה מקום. אפילו אם יש שם צמחים שגודלים, מותר ליטול ידיים בכיור הזה. למה? יש כאן תרתי לכולה. ראשית כל, מכיוון שזה לא קרקע שלו, הקרקע הזאת היא קרקע של הפקר, אז זה נקרא שהוא פסיק ראשי דלניח עליה. הוא לא אכפת לו עשבים שם גודלים או לא גודלים, זה קרקע של הפקר. זה לא העסק שלו אם גדלים שם עשבים או לא. שם בגמרא מבואה שפסיק ראשי דלניח עליה, כמו שאומרת הגמרא שם, לא צריך דקעביד בערד החברי, אז לא אסור מן התורה. יש מחלוקת בין בעל הערוך לתוספות שם, אם זה איסור דרבנן, ערוך סובר, לא אסור, בכלל לא אסור, מותר. פסיק ראשי דלניח עליה זה מותר. משפחים המים לשדה של הפקר, לא ניחלה מזה, מה אכפת לו מזה, גדלים שם עשבים או לא? אף פי שזה פסיק ראשי, אבל זה פסיק ראשי דלניח עליה, שלא אכפת לו מזה. סובר בעל הערוך, פסיק ראשי דלניח עליה מותר. תוספות אומרים, פסיק ראשי דלניח עליה אסור מדרבנן. בעל התירומה הסכים עם התוספות. הגאות מימוניות הסכימו עם בעל הערוך. זה כולה אחת, שהורדנו את האיסור מאיסור תורה, הורדנו אותו לאיסור דרבנן, גם לדעת התוספות, זה איסור דרבנן, זה לא איסור תורה. אבל יתרה מזאת, הרי כשהוא שופך מים בכיור, לא שופך אותם ישירות על העשבים, שופך בכיור. המים אחר כך הולכים, כיוון שזה מדרון, המים הולכים ונשפחים לשדה. זה נקרא שמו גרמה. גרמה זה פעולה שהיא לא נעשית בידיים, אלא היא נעשית לאחר זמן. כוח שני, במים זה נקרא כוח שני. בגרמה, הגמרא אומרת, מעשה הוא דאסור, הגרמה שרה. יש אומרים גרמה מותר לגמרי, יש אומרים גרמה אסור מדרבנן. גם במה שאסור מדרבנן, אז יש לנו כאן תרתי דרבנן. זה גם פסיק ראשי דלניח עליה, זה גם בדרבנן. והרי הוא לא מתכוון לזה, הוא לא רוצה להצמיח עשבים שם, ולא אכפת לו מזה. זה פסיק ראשי דלניח עליה בדרבנן, שזה לדעת כל הפוסקים מותר. לכן אם אדם רוחץ ידיים בבית, והמים נשפחים אחר כך והולכים לאיזה שדה, השדה לא שלו, אין מזה שום רווח, שום תועלת, מותר לו ליטול ידיים בביתו, מותר להוריד את המים. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. תודה רבה.